Viaggiano un po'. Arrivo alla Icontown Woods. כי באמת אייקונטאון בוטי, למה? היא הלכה איתי לאורך כל השנים, עוד שהיינו צעירות, היא באה לתל אביב, ופתאום גדלה לפנינו תופעה מוזיקלית, והיא התחילה להופיע בוויקסטור, ובכל במה, בכל מסך אפשרי, והנראות והעצמה הטרנסית באמת הגיעה לשיאים איתה, ואני רוצה להזמין אומנית, יוצרת, זמרת מאוד מאוד אהובה, הלואי קים קונקשן. הלו אומנית. הלו טוב. הלו פליי. זה בשבילך גאון. Oh,